תימני. אז הוא ישב ליד היהודי התימני, והתימני במבטא התימני אומר לו, באנו לארץ, נבהלנו. ארץ אוכלת יושביה. אבא שלי לא הבין על מה הוא מדבר. אמר לו, למה ארץ אוכלת יושביה? ואז התימני אמר, בתימן רק חולים הלכו עם נעליים. באתי לארץ, ראיתי כולם עם נעליים, ובאתי. יפה, תודה רבה. שאלות, שאלות מהקהל, בבקשה. שאלות, הערות. כן, בבקשה. שאלה לפרופסור צבי זוהר. אני מבין את המערך שאתה בעצם מציין כאן בין השלוח של התנועה שנמצא איפשהו באפולה לבין מרכז התנועה. השאלה האם זה מיוחד למערכת היחסים שבין... שבין המזרחי או הפועל המזרחי, אם אכן זו התנועה, הוא לא כותר, אבל בהנחה שזו אכן התנועה, לבין הרבנים המזרחיים, או שזה בעצם אינהרנטי ליחס שבין מרכז מפלגה שיושב באופן טבעי במקום אחר, ופעילי השטח שהוא רואה אותם כשלוחים שלו לזמן הבחירות, ואחרי זה נוטה לשכוח אותם, וזה לא משנה מי המפלגה או מי הם האנשים, והשאלה אם זו תופעה שהיא בעיניך מיוחדת, או שזה משהו שהוא הרבה הרבה יותר רחב. בעיניי זה נראה משהו רחב, אבל אולי אני טועה. קודם כל, השאלה היא שאלה טובה, ואני לא יכול לענות, להיות שאני לא חוקר חשוב בתחום של הפוליטיקה, אם זה נכון לגבי כל המפלגות, אבל נניח שמפלגה הייתה רוצה שהאנשים בשטח יהיו לא רק איזה קבלני פועלים בזמן המפלגות, אלא תהיה להם הזדהות עמוקה ומעורבות ארוכת טווח, והמפלגה לא תהיה איזה גוף, הרי לכאורה כל המפלגות האלה, מפלגת תנועה נאמני תורה, התחילה בתור, אוקיי, תנועה ברור, בתור תנועה חלוצית של גרעינים, של אנשים בעלי חזון חברתי, שהתחילו אנשים מהשורות והתלכדו והקימו סניפים והקימו זה. בסופו של דבר, האם הפעילים בתקופת המדינה, כי מקודם שמענו מלכה כץ, שבזמן היישוב המנדטורי יכול להיות שהם היו יותר מעורים בפועל ב... פעילות של הסניפים ובשטח, בדעתם נשמעה. כאן רואים שבנסיבות האלה כבר זה לא היה כך, וכבר בשנות ה-50 מצטיירת, הם מבטיחים הבטחות כידוע, לא נראה ששיתפו אותו בתכנון מערך הבחירות, מה יהיה המסר שלנו, ושלחו, ועל כן הניכור מבצבץ מבין הדברים האלה. תאמר לי שגם אנשים יהיו מנוכרים כלפי מפלגות אחרות, אוקיי, אבל ענייננו פה זה המזרחים והמזרחים. תודה רבה. כן, בבקשה. למה מאשימים את המפלגה? מה זה המפלגה? האם אין אשמה גם במפלגים עצמם? שעשו קיצון, עשו בהם מה שהם רוצים, והם היו לא גדולים, לא נורא, גם להיות רב שכונה זה בסדר, שתקו את הזמן, הבן את זה, גם מצד המשחקים לא נורא, הם לא באים, הם רואים שהם מצביעים לנו, אני מודה לסיפור, בסדר, הבן אשמה גם, לאנשים עשו המשחקים, זה תופעה של המשחקים, לא רק המפלגה אשמה, כשאומרים המפלגה אשמה, תודה רבה. טוב, זה אולי דוקטור גבר היה קודם. כן, בבקשה. אולי באותו הקשר, חס וחלילה, אני לא בא להאשים. אני תימניה, ההורים שלי עצמי תימן, הם היו במסע בשנתיים, והיושב 3,000 איש, כאשר מחציתם מתו מרעב, מדיזנטריה, מפוני, ומי שנותר שם בחיים ענו באוניות. פשוט לא להאמין איך הם סבלו, פשוט סבלו. אבל הם באו פה לארץ הקודש, לציון, פשוט נשקו את האדמה כשהם ירדו, כשהם הגיעו לארץ. הם היו כל כך תמימים, הם היו כל כך מסורים לארץ, למדינה, לאדמה, ההורים ירדו, פשוט לא להאמין. אבא שלי בפרטס, אמא שלי
תפחדמה, כותבת תפחדמה ועגבניות ודרקונים, וכשהייתה בהיריון בי בחודש השמיני, פגז ירדני נועה לעברה, החברה שלה מתה במקום, והיא בהיריון בי נותרה בחיים. זאת אומרת, הם סבלו מאוד בשכונת יעקב בתלמון. בכלל, חבל לתאר את כל הסבל שלהם. מה שאותי מקומם זה שכל האשכנזים, החלוצים, יפי התואר והבלורית, פשוט ניצלו אותם. ניצלו אותם לכל אורך הדרך. בתמימות, ביושר, במוסר העבודה. פשוט לא להגיד בפספור. פה אני חושבת שלנו. כן, אנחנו ניתן אפשרות לדוקטור משה גברה לענות ממש בקצרה, כי אנחנו צריכים לסיים את המושב, בבקשה. בואו נחיים סלנני, זו המשפחה שלנו. אמר לאבא שלי, תיזהר, אלה בועלי נידות, אלה מסוכנים, עוד לכם בפאות, ויקחו לכם לילדים. מה אמר כך היה? בבקשה, משה גבי. טוב, אני אענה בקצרה. לגבי ההערה הראשונה... הנושא של היום זה בדיוק הנושא של המושב הבא. אז בואו ניתן לדוקטור משה גבי להגיד את דבריו, כלומר לענות על השאלה, ואנחנו נעבור למושב הבא. בבקשה. ההערה הראשונה הייתה שזה חלק, זה באשמת הספרדי והתימני בתחום. זה נכון, מה? וחלק מהמקרים, תמיד, הניסיון תמיד מלווה שיש שני צדדים למטבר. אז בהרבה מקרים באמת, הרבנים התימנים היו באו תמימים, לא הבינו גם את הפוליטיקה, והם גם צנועים בסך הכל. ולכן הרבה פעמים אמרו להם, במקום להיות רב עיר, תהיה רב שכונה, בסדר, נו מה, לא נורא. סך הכל לא חיפשו כבוד גדול ובולי. תמיד גם יש יוצא מן הכלל, אבל המסה הגדולה הם היו צנועים. לכן, אם נתנו להם רב שכונה או רב עיר זה אותו דבר, אפשר להסתפק במועט, אבל אין ספק ואי אפשר גם להתעלם, שבחלק גדול מהמקרים כן רצו, ופשוט סגרו שורות מה שנקרא, כדי לא לאפשר להם להשתלם גם. וזה לדעתי הטעות שדיברתי עליה קודם. כי אם היה רצון טוב, ומישהו כאן שאל מי זה המפלגה, המפלגה זה, המפלגה זה מנהיגים של מפלגה. אז אני לא רוצה, בספר יש על פירוט של שמות, מי עצר גם את האפשרויות של להתקדם ולהשתלב? אבל תסתכלו היום למשל, במקום לפתוח את השורות, הנה תראו למשל דוגמה, אבל לא יריך, בנט למשל, כן מנסה לעשות, גם מי שמסכים איתו וגם מי שלא מסכים איתו, העובדה שהוא יכניס את הילד שקד, הוא יכניס גם את ינון מגל, הוא יכניס גם את אלי זה, מכדורגל, או אלי אוחד, כן. זה אומר שזה כן רצון, זה אומר שזה כן רצון, לשלב עכשיו, אני... לשלב סוג מסוים של אוכלוסייה. זה אומר שעכשיו זה אולי ניסיון קטן לביטל. אוקיי, תודה רבה לדוקטור משה גמרא. אני רוצה ברשותכם להודות לשלושת המרצים המצוינים שהיו לנו, לדוקטור קיבואה, לדוקטור קרפור ולדוקטור משה גמרא. אתם שואלים שאלות מצוינות. שקשורות לפוליטיקה העכשווית, ובדיוק בנושא הזה יעסוק במושב הבא עם פרופסור אליעזר בוניקה. תודה רבה לכולכם ולהתראות.